טוב, קודם כל, המסר המרכזי שלנו ביום יום הזה זה שאנחנו יכולים להנגיש ולהשתמש הרבה יותר ממה שאנחנו עושים היום. שנייה, עכשיו זה נכון שכשמתחילים לדבר רק על זיהוי נחלת הכלל, אז זה יוצר תסכול גדול ואולי סוג של רגרסיה, כי כאילו גיליתם עכשיו עוד כמה דברים שכפופים לזכויות יוצרים. אז בכל זאת רק להגיד שניים וחצי משפטים עד ל... אולי לפני שניים וחצי משפטים. גם לנו אין את כל התשובות. החוק זכות יוצרים והעידן המודרני לא מתחברים זה עם זה. לא המיילים ולא פייסבוק ולא... ובסוף יש איזה... לא רואים כל יום 1,000 תביעות של זכויות יוצרים בגלל שמישהו העביר מייל שכתבתי לו, מי אמר שמותר לו להעביר את זה, זה לא בדיוק הפריט הפיזי, הוא יצר את זה, הוא יצר את זה. אז יש באמת הרבה דברים שלא מתחברים, ואנחנו ביום יום, הרי אנחנו, אני בעצמי מעתיק, נכון? אני לוקח ועושה מלא דברים, זה חיי יום יום. מה שאני כן רוצה לומר, עם כל זה שצריך ללמוד מה זה שימוש הוגן, אז מחקר למשל, זה משהו שהוא כמעט, ברוב המקרים, הוא יהיה שימוש הוגן. אז זה נכון שאם מישהו יבוא אלינו לספרייה ויגיד, אני עושה מחקר כרגע על ספרות עברית, ולכן אני מבקש דיגיטציה של 200 ספרים שנקראים בחנויות, אנחנו כנראה לא נספק לו את זה, אבל אם אנחנו מדברים על ארכיונים, אז לצורך מחקר, בדרך כלל, או כמעט תמיד, אנחנו נספק עותק. האם החוקר יכול לפרסם את זה? איפה הוא יכול לפרסם את זה? האם אחרי המאסטר או הדוקטורט הוא יכול להפוך את זה לספר? זה לא ענייני. אני לא, אנחנו לא עורכי דין של כלל הציבור. אנחנו מנסים לעזור, אבל גם לנו יש איזה מקומות שאנחנו לא אמורים להיות בהם. ולגבי... זה, אני חושב ש... אני רוצה לומר משהו, להוסיף לך,